כמה מילים, ככה בשיא העומק בעניין הגשם. למה הגשם זה שיא הבריאה? המים זה אחד החומרים הכי גבוהים, הכי מקודשים שיש בבריאה. והמים, הם סופחים את כל הג'יפה והלכלוך והאנרגיה השלילית שלנו, ואז הם עולים חזרה לשמיים, עוברים תהליך טיהור, מנקים מעצמם את כל הג'יפה וחוזרים בחזרה לאדמה כדי להמשיך את אותו תהליך. עכשיו, הרגע של הגשם זה הרגע הכי גדול בבריאה, כי בעצם מים זה חיים. והנה אלוהים נותן את הברכה שלו ונותן את הגשם, ולכן זה רגע הבסיס של הבריאה. הכל פורח, הכל מלבלב, החיים פורחים, חיים. ולכן זה כל כך מוזכר הרבה בתורה. תן רק בשם ביתו, ובאביב פזר לנו פרחים. ולכן הגשם בעיניי זה אחד מהרגעים הכי חשובים בחיים. אמן.